ואנחנו אומרים ערב טוב לדוקטור אורלי לחם קפלן. ערב טוב דפנה. מה שלומך? שלומי טוב וחג שמח. חג שמח, מועדים לשמחה, ואנחנו בפינת הגיל היפה. והיום על הפרק? סרטן השד. אכן. נושא כואב, כאוב, אבל חייבים לדון בו. כן. כמו שאמרת, זה נושא כאוב מכיוון שהתדירות של סרטן השד הולכת ונעשית הרבה יותר גדולה. היום, לפחות באוסטרליה, אנחנו מודעים לעניין שיש אחת מתוך 8 נשים שמאובחנות בסרטן שד ויובחנו עד לפחות גיל 85. זה נורא מפחיד, כל פעם זה יורד. כאילו הסטטיסטיקה... בדיוק. ויש מחקרים שמראים אפילו על אחת מתוך 4 נשים שסובלות מסרטן שד. וזה סטטיסטיקות מפחידות. רק להבהיר שסרטן השד הוא אמנם הרבה יותר נפוץ בנשים, זה ברור, אבל גם גברים יכולים לקבל סרטן השד. אבל התדירות היא הרבה יותר נמוכה, זה 1 לכמעט 700 גברים שיקבלו סרטן שד. באוסטרליה בלבד, משערים למשל ב-2010, יותר מ-14,000 נשים אובחנו בשנה אחת בסרטן השד. וזה המון, זה המון נשים. עכשיו, הגיל הכי רגיש לסרטן הוא בין 50 ל-70 אצל נשים. יש עלייה דרגתית עד לגיל הזה, ואז הסיכון הוא די גבוה בפיס. בין 50 ל-70, ואחרי גיל 70 זה יורד קצת. ומה הסיבה? הסיבה לכך היא כמובן סיבה שקשורה בגיל המעבר ובסיבות הורמונליות, אבל אנחנו ניכנס לזה קצת בהמשך התוכנית. עכשיו, מה זה בכלל סרטן? עכשיו, כמו כל סרטן אחר, התאים בחזה עוברים איזשהו שינוי בחומר הגנטי שגורם להם להתחלק בצורה לא נורמלית. עכשיו, אם אנחנו נסתכל על החזה, על המבנה, מה יש לנו בחזה? יש לנו תאים שמפרשים חלב, ויש, והפרשות האלה הן מובלות לתוך צינוריות חלב, שכמובן גם הן בנויות מתאים מסוימים. יש תאי שומן בחזה, ויש גם צינורות לימפה וכלי דם. כן. עכשיו, מגיל הבגרות החזה, הרקמה של החזה מתחילה להשתנות, והיא הרבה יותר משתנה כתגובה להורמונים שמתחילים להופרש בגוף האישה בגיל הבגרות. ההורמונים האלה הם השניים שאנחנו הרבה יותר יודעים עליהם, זה האסטרוגן והפרוג'סטרון. כן. עכשיו, רוב הסרטנים בחזה משויכים לתאים שמייצרים חלב, או הם נמצאים בצינורות החלב בתאים שבונים את צינורות החלב. זה לא ידעתי. זה מרביתם, לא כולם, מרביתם. כן. Okay. עכשיו, מה שקורה, התאים האלה מתחלקים, מתחילים להתפשט, והם גם יכולים להיכנס למערכת הלימפה. וברגע שהם נכנסים למערכת הלימפה, יש להם, או לכלי הדם, יש להם דרך לצאת מחוץ לחזה וללכת לכל אזור בגוף ולהתיישב באיברים אחרים בגוף. זה מה שאנחנו קוראים, הם יכולים ליצור גרורות. גרורות, כן. והגרורות שאנחנו מכירים הן בדרך כלל בכבד וכולי. במצב הזה זה כבר די קשה לעזור, זה, נכון? זה מתקדם, אבל עדיין אפשר לטפל. עכשיו, איזה סימנים צריכים להדאיג אותנו? כשאנחנו מסתכלים על זה, איזה סימנים צריכים לעורר קצת את הדאגה שלנו, והם, כמובן, אם אישה בודקת את החזה שלה, או מתחת לבית השכב, והיא מוצאת בלוטה או גוש, זה דבר שצריך לדאוג, כאבים בפטמה, הפרשות מהפטמה, או שהפטמה היא פתאום שוקעת פנימה, והיא לא הייתה שקועה. כן. האור של החזה נהיה גבשושי, והחזה נעשה נפוח ואדום. זה לא אומר שיש סרטן עם הסימנים האלה קיימים, אבל מאוד כדאי לבדוק אותם. יש לי שאלה, כשאת אומרת לבדוק, הבדיקה, אישה צריכה לבדוק את עצמה, או שהפנייה היא לרופא, וגם כשאתה הולך לרופא, אני קראתי כל מיני גישות שאומרות שגם הבדיקות המישושי, כאילו הבדיקה המישושית היא כבר לא תקפה, הכי טוב זה
ממוגרפיה. אוקיי. עכשיו יש כמה דברים שצריך לעקוב אחרים. כמובן שאישה צריכה להכיר את עצמה. וכל אישה היא שונה, וכל אישה יש לה מבנה חזה שונה והרגשת חזה שונה. הרבה נשים אומרות, שדיברתי, אומרות, תשבי, אני לא יודעת. אם יהיה לי משהו, אני לא יכולה לדעת מה מומי. ונכון, זה קצת קשה אם אין לך ידע קליני. מה שאני מציעה זה תמיד לדבר עם הרופא, הגינקולוג האישי שלך, או הרופא המשפחה, ולשאול איך לעשות את הבדיקה ומתי לעשות את הבדיקה. הזמן המומלט הוא לעשות את זה כשאישה, אם את עדיין במחזורים, אז בזמן המחזור, כי אז הנפיחיות של החוזה וההשפעות ההורמונליות הן הכי פחותות בתקופה הזאת. כן. אבל אישה כבר שעברה את גיל המעבר ואין לה מחזורים, בדרך כלל צריכה בתדירות או פעם בשבוע לפחות לבדוק ולמשש את החזה. איך לעשות את זה? כדאי מאוד שהיא תשאל רופא או אחות איך עושים את זה ומה להרגיש ומה לצפות. מה שמפליא שהמון נשים למעשה מרגישות את הבלוטות שאם הן מופיעות בחזה שלהן. הן מרגישות מין גוש שהוא קשה והוא לא נורמלי. אם את לא יודעת, פגישה אצל רופא המשפחה ומדי פעם לבקש בדיקת חזה, זה דבר מאוד נורמלי ומאוד מקובל לעשות. ובאיזה דחיפות צריך לעשות ממוגרפיה? אם את עדיין לא בגיל 40, ממוגרפיה היא לא מומלצת. בגיל 40, החזה מתחיל להיות די קבוע. עד גיל 40 החזה הוא די דנס, הוא די הרקמה החזה של החזה היא די צפופה. כן. ממוגרם זה מאוד טוב להתחיל בגיל 40, בגיל 50 הממוגרם היא מומלצת והיא גם, זה בדיקת חינם, בעיקר באוסטרליה, כן. והיא מומלצת לעשות אותה שנה או שנתיים. נשים שהן בדרגת סיכון, ואני אגיע למי הוא בדרגת סיכון, כן. הן נשים שצריכות להתחיל ברגע שהן נכנסו לקבוצת סיכון. קבוצת סיכון כמובן, אם היו אירועים בחזה שהם אמנם לא סרטנים, אבל היו אירועים חוזרים כמו דלקות וכולי, כדאי מאוד להתחיל בממוגרם מוקדם יותר. אם הייתה במשפחה, אם היו סרטנים מסוימים, אז כדאי מאוד. כמובן שאם יש בעיה גנטית במשפחה שיכולה להשפיע על הופעה של סרטן השד, אז מאוד כדאי גם להתחיל בבדיקות ממוגרם. הבדיקת ממוגרם היא כדי להיות בטוחים שבאמת אין שינויים בחזה שהם סרטניים. כן. אין בה סכנת קרינה? עכשיו לא, בממוגרם, תכף אנחנו נדבר על רמות הקרינה השונות. בממוגרם אין סכנת קרינה מכיוון שזה עובד על מגנטיות ולא על אקס-רייז. הבנתי. ואני אדבר על איך בודקים ומה עושים בזמנים שונים. עכשיו, כמו שאמרנו, בדיקת הממוגרם היא מראה שינויים ברקמה של החזה, והיא יכולה גם לבדוק גושים שלא הרגשנו אותם ביד. אבל הגושים האלה, כמו שאמרנו, הסיכויים הם גדלים בגיל 50 עד 70, ולכן הממוגרם מאוד מומלץ בגיל הזה. הגעת לגיל 50, לא עשית לפני כן, הגיע הזמן להתחיל בבדיקות ממוגרם שנתיות. השאלה הנוספת שהרבה אנשים שואלים, למה יש סרטן השד? למה מקבלים בכלל סרטן השד? עכשיו, הסיבה אין סיבה. לפעמים אין סיבה. יש אומנם, אנחנו ניכנס לגנטיקה שבזה, אבל באופן כללי, אף אחד לא יודע למה אישה מסוימת מושפעת יותר מאישה אחרת. אלה שאין להם את הבעיות הגנטיות. דברים שיכולים להגדיל את הסיכון בנשים לקבל סרטן שד זה הגיל, כמו שאמרנו, והיסטוריה משפחתית. אבל יש גם סימנים חברתיים אחרים שאני אכנס אליהם עוד מעט. עכשיו, רוב הסרטנים הם כמו שאמרנו, הם מקריים, אין סיבה מוגדרת. ורק 5% מהסרטנים שמופיעים בחזה, לפחות באוסטרליה, כן. הם כתוצאה של תורשה גנטית של הברקה 1 וברקה 2, שאלה הסרטנים, הגנים שמצאו אצל אנג'לינה ג'לי. אז 5% זה כמות מאוד קטנה מאחוז הסרטנים שכן מופיעים אצל אנשים, אוקיי? כן.
עכשיו, בכל זאת, כדאי מאוד לדעת אם יש לך את זה במשפחה, ואם כן, לדעת איך לטפל בזה. כי הסיכון לקבל סרטן, כשיש את המצב הגנטי של הברקה 1 וברקה 2, הוא עד 80% סרטן שד ו-50% לסרטן השחלות. אני לא חושבת שאני יודעת מה זה ברקה 1 וברקה 2. אוקיי, ברקה 1 וברקה 2 זה שני גנים שנמצאים בכל אישה, אבל ברגע שהם עוברים מוטציה, כן. שינוי קל במבנה שלהם, הם יכולים לגרום לתאים שיהפכו לסרטניים. אוקיי. הסיכוי שזה יקרה הוא 80% אם יש את המוטציה הזאת. זה השינוי במבנה הגן. אוקיי? ואם יש את זה, אז מאוד כדאי להיות ויג'לנט, ומאוד כדאי ללכת ולבדוק את עצמך כמה שיותר, או לעשות את ההחלטה הקשה כמו שאנג'לינה עשתה, ולהוריד את החזה לפני שמופיע סרטן השד. עכשיו יש גם, כמו שאמרנו, השפעות סביבתיות או גם משפחתיות, אבל חשיפת ההורמון חשיפת הרקמה להורמונים יכולה לזרז את הופעת הסרטן, כמו בעיקר האסטרוגן, ושתיית אלכוהול בצורה לא מבוקרת או יותר מדי יכולה לזרז את הופעת הסרטן, השמנת יתר, וכמובן חשיפה להקרנות. אז צריך כמובן להיזהר, חשפה להקרנות, לפעמים זה סביבתי ואנחנו לא יכולים להשתלט על זה, אבל לא לשתות יותר מדי, וכמובן לדאוג למשקל בריא. ויותר ויותר מחקרים מראים שנשים שהן במשקל מאוד מאוד גבוה, יש להם סיכון מאוד גבוה לקבל סרטן שד. למה התכוונת שאמרת חשיפה להקרנות? להקרנות... לקרינה? לקרינה, כן, לקרינה. עכשיו... איך מטפלים בסרטן השד? Okay. עכשיו, אם הסרטן ממוקם בחזה והוא לא יתפשט מעבר לבלוטות, אז אפשר להוציא אותו בניתוח, את הבלוטה המקומית, זאת אומרת, אותה גוש המקומי, ואם צריך או לא צריך, תלוי אם יש עירוב של בלוטות הלימפה, אם לתת קורס של הקרנות וכימותרפיה. אם הייתה חשיפה, אם הייתה פגיעה בבלוטות הלימפה ורואים שבאמת הסרטן התפשט כבר, אז בדרך כלל מה שעושים זה מיד הקרנות, כימותרפיה, ואז גם בודקים, עושים גם פתולוגיה לבדוק איזה סוג של סרטן זה. הסרטנים הם מחולקים לשלוש קבוצות. סרטנים שהם אסטרוגן או הורמונים פוזיטיב, סרטנים שהם חלבונים פוזיטיב, וסרטנים שהם לא פוזיטיב, לא להורמונים ולא לחלבונים. ומה זה אומר? למה אני מתכוונת? כן. אם הסרטנים הם גדלים על הורמונים, ההורמונים מזרזים את הגדילה שלהם, הם סרטנים הורמונליים חיוביים. ואז הטיפול יהיה בכך, אחרי שעשו את הקרנות ואחרי שעשו את הכימותרפיה, הרופא ייתן לאישה תרופות שיבלמו את פעילות ההורמונים האלה. ואני מדברת על הורמונים האסטרוגן והפרוג'סטרון, שהם ההורמונים הנשיים. ולכן נשים שסבלו מסרטן השד והם עברו את גיל המחזור, את גיל המעבר, הסיכוי או האפשרות שלהם לקבל טיפול הורמונלי בגלל המנפאוז הוא מאוד נמוך, והסיכון הוא מאוד גבוה שהם יקבלו סרטן שד. אז נוסף. כן. שיחזור על עצמו, ולכן הרופאים מאוד מאוד לא מוכנים לטפל בנשים כאלה ב-HRT. כן, טיפול הורמונלי. בדיוק. כן. עכשיו, אותו דבר קורה בסרטנים שהם חיוביים לחלבונים מסוימים. יש חלבונים מסוימים שהם האוכל של הסרטנים האלה, ולכן הרופאים יטפלו באותן נשים בבלוקד או בחסמים, תרופות שחוסמות את ההורמון, את הפרוטאינים האלה, את החלבונים האלה, סליחה. וזה אותו דבר מאוד דומה לטיפול חוסמים להורמונים הנשיים. כן. אבל יש, כמו שאמרנו, סרטנים שהם לא תלויים בזה, הם לא תלויים בהורמונים, הם לא תלויים בפרוטאינים. אז אלה הסרטנים הכי קשים. אלה סרטנים אגרסיביים מאוד, ואלה הסרטנים שהסיכוי לטפל בהם הם מאוד מאוד קטנים, והיום רוב המחקרים בסרטן השד מתמקדים למעשה בסרטנים האלה. עכשיו,
מה האחוז שלהם, אם יש סטטיסטיקה, נגיד מ... האחוז שלהם הוא יותר קטן, מכיוון שרוב הסרטנים מעבר לגיל המעבר הם בדרך כלל אלה שתלויים בהורמונים. ולטפל בהם זה די, אם מגלים אותם בשלב מאוד מוקדם, אז הסיכוי הוא די גבוה להיפטר מהם ואיך אומרים, להישרד. כן, לשרוד. כן, לשרוד. עכשיו, אם הסרטן התפשט מעבר לחזה כבר, אז מיד הרופאים יטפלו בקרינה, בהקרנות, ובכימותרפיה מאוד אגרסיבית, ואז מה שהם עושים, הם מקטינים את גודל הסרטן, ואחרי זה הם מחליטים אם לנתח רק את הגוש, או לעשות כריתת שד. אם הסרטנים הם גם גדולים וגם אגרסיביים, אז מיד ההחלטה היא תהיה על כריתת שד. יש קשר בין סרטן שד לסרטן רחם ושחלות? בוודאי. אם יש לך את אם יש לנשים את הברקה ג'ין, את הגן, אז בדרך כלל הסרטן השד וסרטן השחלות זה דבר שהולך יד ביד. זאת אומרת, אחד מופיע ואחר כך יכול להופיע השני, ולכן יורידו גם רחם ושחלות, אפילו אם הם עדיין לא נגועים? כן, כן. הבנתי. עכשיו, יש נשים ש... אף אחד לא יכול לדעת, אלה שהם לא, הסרטנים שהם לא סרטנים גנטיים, בגלל הברקה 1 וברקה 2, יש השערה שאולי או אולי לא זה יופיע גם בשחלות וברחם, וההחלטה היא ביד הרופא. או ביד הפציינט, לדעת איך, איך אחרי זה לטפל בזה. זה דבר שהוא... זה החלטות קשות, זה החלטות שצריך לחשוב עליהן לפני שזה, ואנחנו נגיע איך, איך בכלל ניגשים ברגע שאומרים לך ש, שחלית בסרטן השד, איך אישה צריכה להגיב ומה היא צריכה לעשות. בוא נמשיך הלאה, עכשיו, אני רוצה להגיד שהטיפולים האלה הם טיפולים שנשים צריכות לחשוב עליהם וצריכות לדעת שזה טיפולים שלוקחים זמן. למשל, הקרנות יכולות להגיע עד 8 שבועות. הם אמנם לא, הקרנות זה לא טיפול קשה, אבל הן יכולות לגרום לצריבה מקומית ולאי נוחות. הכימותרפיה, יש פרוטוקולים שונים, יש כל מיני טיפולים וכל מיני מחזורים, והכימותרפיה היא קצת יותר קשה מכיוון שיש תופעות לוואי ויש נשים מאבדות את השיער, הן מרגישות לא טוב, אבל למרות הכל היום הרופאים מציעים, הרופאים המטפלים מציעים, תמשיכי כמה שאפשר עם החיים הרגילים. אם נשים יכולות לקבל את הטיפול ביום ולחזור לעבודה במשך היום, העדפה היא כן תעשי את זה. אם את לא מרגישה כל כך נורא, תמשיכי לחיות חיים רגילים, כי זה פשוט הופך להיות חלק מהחיים סרטן השד. מה לגבי תמיכה פסיכולוגית? כי תראי, זה שוק, זה שוק נוראי לקבל בשורה כזאת. אין דרך ליפות את זה. נכון, ואנחנו, בואי נדבר על זה רגע. אני רק רוצה עכשיו להיכנס יותר לאיך בודקים, מה עושים, מה בדיוק הבדיקות שצריך לעשות כדי באמת לאמת את זה שיש לנו סרטן שד. כמו שאמרנו, זה הבדיקה העצמית, בדיקה על ידי רופא והממוגרם. מה זה MRI? למה נותנים MRI? מה זה הבדיקה המגנטית הזה? הבדיקה המגנטית של MRI היא כדי, היא בעיקר לנשים בקביצות סיכון גבוה. נשים שהרקמה של החזה שלהם היא כל כך דנס, היא כל כך צפופה, שמאוד קשה להבחן אם יש משהו שם או לא. כן. ואז הם שולחים נשים כאלה ל-MRI כדי להבחן אם כן או לא. MRI הוא גם יכול להבחן איזה סוג סרטן עם הבדיקות הקודמות, יבחנו משהו, שולחים את האישה ל-MRI כדי לבדוק איפה זה התפשט, איזה סוג זה. עכשיו, אם רוצים לדעת מה שלב הסרטן, כבר גילו שיש סרטן וכבר רוצים לדעת מה השלב שלו, מה הגודל שלו, אם הוא התפשט בתוך הצינורות או לא התפשט בתוך הצינורות, יש רופאים שאפילו מעדיפים לעשות מה שנקרא CAT scan או CT.
עכשיו, מה זה הממוגרם? הממוגרם הוא מבוסס על אקס-רייז, רנטגן, בכמות מאוד מאוד נמוכה. אוקיי? ואז הם יכולים לגלות שינויים במבנה החזה, ולראות אם יש גושים וזה. כמו שאמרנו, נשים בגיל 40 צריכות להתחיל את הבדיקה הזאת כל שנתיים, ואחרי זה לרדת לכל שנה מעבר לגיל 50 או יותר. אולטרסאונד לחזה זה גם דבר שהרופאים ממליצים. לפעמים עושים את זה כהשלמה. בדיוק, נכון. זה בדיקה משלימה, מכיוון שאם הממוגרם מראה שיש משהו, לא בדיוק ברור מה יש, כן. האולטרסאונד מומלץ, כי אז משתמשים בגלים של קול. רנטגן יותר חזקים. ובגלל שמתגלים את זה, אז הם יכולים לבדוק דברים הרבה יותר ברורים. אבל למרות הכל, האולטרסאונד הוא דבר שהוא יותר, הוא גם הוא מתאים לנשים בהיריון ונשים שהיה להם breast implant, למשל, אפשר להשתמש. אז כמו שאמרנו, ב-MRI הם משתמשים כדי לבדוק בדיוק מה קורה, אין X-ray, אין רנטגן ב-MRI. וזה נעשה, כמו שאמרנו, זה מומלץ לנשים שלא בדיוק יודעים, בגלל שמבנה החזה שלהם והרקמות שבחזה הם כל כך צפופות, שקשה מאוד לבדוק מה קורה בזה. ברגע שמוצאים משהו ב-MRI, שולחים את זה בדרך כלל לביופסיה, לוקחים קדמה ולבדוק את הפתולוגיה ואז הם בודקים את זה. עכשיו, יש רופאים ויש מחקרים שאומרים שצפיפות החזה זה דבר שמעיד על סרטן עתידי. אם יש צפיפות חזה מסוימת, הם יכולים להגיד שהטקסטר הזה או הברד טקסטר הזה, זה סימן שבעוד כמה שנים מתפתח סרטן בחזה. כן, אבל אני לא חושבת שבמקרה הזה מומלץ לעשות משהו, רק לעקוב. אני רוצה גם להגיד משהו, לצערנו הרב, זה מנתונים שאנחנו קיבלנו כאן בויקטוריה, מהמועצה, או איך שלא קוראים לזה כאן, של הסרטן, כמו האגודה למלחמה בסרטן בארץ, שיש הרבה נשים שלא פשוט מפחדות לגשת לבדיקה, שלא יגלו משהו, זה כמו לטמון את הראש בחול. אז אנחנו רוצים לקרוא מכאן לכל הנשים שכמה שזה נורא ושאף אחד לא יתנסה ולקבל בשורות כאלה או הודעות כאלה, עדיף לגלות ולטפל, כי הרבה פעמים אפשר פשוט להציל חיים. נכון. הזמן שלנו מתקצר, אני רוצה עוד מילה אחת לגבי האוקטבה פינק קיט. אוקיי, האוקטבה פינק קיט זה דבר וכבר גם דיברנו על נשים שמאוד קשה לבדוק אותם. זה אלה הנשים ששולחים בדרך כלל ל-MRI. זה נשים למה שנקרא עם רקמת חזה מאוד צפופה, ואי אפשר לדעת אם כן או לא מתפתח שם משהו. אז יש איזו חברה אמריקאית עם שיתוף פעולה עם ישראל, שעשתה מחקר על 800 נשים, שיהיו מעורבים מאיטליה, ישראל וארצות הברית, ומה שמצאו על ידי בדיקת דם, היא בודקת סמנים של התאים הסרטניים בדם, הם יכולים לברר באמת אם יש סרטן שמופיע אחרי שעשו את הממוגרם, אחרי שיש חוסר ודאות על ידי MRI ולהגיד כן או לא. הבדיקה הזאת היום משתמשת כדי מה שנקרא לבטל בדיקות שליליות, או נגטיב false מה שנקרא. זאת אומרת שמי שהלך לעשות אישה שעשתה MRI או ממוגרפיה והיה איזשהו ספק, אז עושים את הבדיקה הזאת, או היה... בדיוק, עושים את הבדיקה הזאת כדי לבטא שאכן זה שלילי. הבנתי. אוקיי? והבדיקה הזאת, ככל שהיא יותר תתפתח, אני משערת שתלוי באיכות ובתוצאות, היא יכולה להפוך לבדיקה לגילוי סרטן השד. איפה זה נמצא בשימוש היום? בישראל ובארצות הברית. בישראל ובארצות הברית. טוב, אנחנו חייבים לסיים. אני רק הייתי רוצה באוסטרליה לפחד, לנשים פה באוסטרליה, אם הן לא נבדקו עדיין, לגשת ולעשות גוגל או למצוא איפה יש את ה-Breast Screen Australia, ומספר הטלפון שהן יכולות להתקשר זה 132-050. מגיל 50 זה חינם. זה לא רק זה חינם, הם גם רושמים את הנשים ושולחים להם תזכורות. בדיוק. ואישה שנבחנת עם סרטן השד... מאובחנת. מאובחנת בסרטן השד, זה לא סוף העולם. יש הרבה תמיכות, יש הרבה קבוצות תמיכה. כל מה שהיא צריכה לדעת זה להיות... היא צריכה לדעת הרבה על מה שהיא עוברת באופן אישי, איזה סרטן יש לה, ולהיות מאוד מעורבת בטיפול.
טיפול, לשאול הרבה שאלות ולבקש הרבה עזרה ותמיכה. וכמובן, גילוי מוקדם מציל חיים. נכון. תודה רבה, בשורות טובות. רק שיהיו. וחג שמח. חג שמח. ביי. ביי.